אבל שתגמור את כולה. למה אני אומר את זה? משום שיש להרבה אנשים כוסות מכסף אבל גדולים. לפעמים הם צריכים כוסות זכוכית לקנות בחנות לכלי בית, כדי שהיא תהיה קשיוב, כדי שהוא יוכל לגמור את כולה. ודרך אגב, כששותים קשיוב זה לא כל כך קשה. עיקר הקושי זה כשמכפלים את השיעור ושותים יותר. אז נכון, 86 מיליליטר זה מינימום. כדאי קצת יותר, אולי כדאי 100, אולי קצת יותר, כדאי שזה לא תעמוד איתי על הסטופר. אבל בהחלט, אם בן אדם יודע שיהיה לו קשה עם ההוספות, שיקח בדיוק מה שהוא שייך, ונשים שקשה להם, הן שותות בדיוק כמו שצריך על פי השיעור, והן לא מרגישות את הקושי של העניין בכלל. ולכן, כדאי לעשות בדיקה כזאת, יש בקבוקים של ילדים שאתה יכול לבדוק כמה זה 86 מיליליטר, לבדוק בזה, ללכת לחנות, לחנות לכוסות, למדוד לך כוס שתהיה בפי הגודל המתאים. יש שם כוסות לא, בדיוק. יש כוסות בדיוק, לא להכביד יותר מדי, כי זה קשה, קשה. יש אנשים שזה הרב, קשה. הרב, זה 180, זה 180. הכוסות אחת מהם הרגליים שאנחנו קונים, זה 180, זה המון. זה המון, בטח זה. זה המון. המון. לא, יש כוסות של 100, כוסות של 100, מה שהרב מחזיק זה 100. זה 100? לא, מה פתאום? אני לא בטוח, אני לא יודע, אני לא מדבר, צריך לבדוק. חבר'ה, מוריי ורבותיי, אשאל אתכם קושייה. השנה פסח חל בשבת, ואני לא הכנתי מי מלח. מותר להכין ממלח לא עזיב. לא הכנתי מי מלח. לא כדי בשילוב, שלא להעזיב כתוב, שלא יהיו חזקים מדי. מה שהאדמו"ר הזקן כותב במפורש בסימן שכ"א סעיף ג' ומה שהוא כותב במפורש בהלכות פסח שבמקרה כזה צריך לעשות טיפ טיפונת. טיפ טיפונת. זאת אומרת שזה יספיק לטיבול הזה של הזה, ולא יותר, שלא יישאר. טיפ טיפונת מים ומלח, ממש מעט. ברגע שבן אדם יעשה קצת יותר, הוא נכנס לספק. לכן אנחנו אומרים תכין לפני פסח, לפני שבת, לפני החג. מפני שאנחנו לא יודעים מה זה טיפ טיפה. אז בשעת הדחק אנחנו אומרים תעשה בתוך הליל הסדר, אבל לכתחילה תעשה לפני. עוד שאלה אחת, שכחתי לשים יין בחרוסת. אנחנו יודעים שהחרוסת יש לה שני טיבולים. טיבול אחד בלי יין, שזה בשביל הכורך. של הכורך בלי יין, כי אנחנו חוששים לשרויה. וטיבול אחר עם יין במרור. אז שכחתי לשים יין לפני. מותר לשים יין בשבת? פה הפתרון שאתם נתתם, שהזכרתם קודם. צריך לעשות שינוי, לשים את היין קודם, ואחר כך לשים את החרוסת, שינוי אחד. דבר שני, לערבב אותם עם האצבע, ואם אתם פדנטים, אז חוץ מכבודכם, אתה לוקח את הקופסה שזה, ואתה מנער אותה ככה, ואז יתערבב היין. אתה מנער את הקופסה שיש בה את החרוסת עם, עם היין ששמת בשינוי, וככה אתה מערבב את היין, וככה אתה יוצא ידי חובה שיהיה לך גם יין כזה, וגם חרוסת כזו, וגם חרוסת כזו. חסה לייבש אותה אפשר בעדינות גם בשבת, אם אתה תעשה את זה בלי ללחוץ באופן כזה, שזה יתחייב משום סחיטה. אה? מותר לעשות ככה, כן. מותר. יכול להחליף כוס. יכול להחליף כוס. הלאה, חבר'ה, כתוב בשולחן ערוך, אבל אתם כבר יכולים לדעת את התשובה, מה שדיברנו קודם. בשולחן ערוך הפשוט כתוב שאם לבן אדם אין בן, אז מי שואל את מה נשתנה? אשתו. אשתו. ומה עם הבת? יש לו ילדה. מי קודם למי? הבת קודמת או האישה? הבת. אז זה מעניין, בשולחן ערוך כתוב הבן, אבל הרבה מהפוסקים לומדים, כמו שאמרנו קודם, שכשאומרים בן בליל הסדר, הכוונה היא גם לבת. עוד מילה אחרונה, אני רוצה לשאול, איפה אני אוכל זה מהזמן? עברתי את הזמן. 10:20. ב-20? וואו. בסדר, בסדר. אה, זה בגלל שאני דיברתי דברים בטלים בהתחלה. אז עכשיו אני אשאל שאלה כזאת. שאלה אחרונה, אני דיברתי על זה בשנים שעברו ואני חוזר עוד הפעם. קידוש, כולם עושים אותו או לא? כולם, מה?
האם כולם עושים קידוש או לא? קודם כל זה ברור שמעיקר הדין יוצאים על ידי זה שאדם אחד אומר. זה בטח שיוצאים ידי חובה. אבל אם יש עניין שכל אחד יעשה קידוש, יש לנו בשולחן ערוך אדמו"ר הזקן שכתוב במפורש, האגדה והקידוש ששומעים מפי הבעל הבית. אבל היום אנחנו גם את האגדה אומרים בעצמנו וגם את הקידוש. יש עניין שנאמר בעצמנו, למה לא? אנחנו מוסיפים עוד ברכה ועוד עניין, יש לזה כמה וכמה מקורות, שכל אחד יעשה לעצמו ביחד, ביחד, כולל נשים, יש בזה עניין. אם יש לכם בציבור אנשים שלא יודעים להגיד קידוש, שקשה להם עם הקידוש, אז תגיד אתה ויצאו ידי חובה. אבל אם לא, אז למה לא תגידו קידוש? רק מה שצריך להזהיר את הנשים במקרה כזה, שאת הברכת שהחיינו, שהם אמרו בהדלקת נרות, לא יגידו בקידוש עוד הפעם. מה? יש בעיה שאישה אומרת את הקידוש במגינה, יש, תגיד בלחש, שלא תגיד בקול. אפשר אחד אחרי השני או צריך ביחד? ביחד. יותר יפה ביחד, אבל כולם ביחד. עכשיו אני רוצה להגיד לכם מילה אחת רק בשביל הקטע. האדם אחד מתקשר לפני 3 שנים, אני מסיים. אדם מתקשר לפני 3 שנים ואומר לי, הגיע ליל בדיקת חמץ, אבל אשתי שוכבת במיטה, והיא עוד מעט יכולה לצעוק לי שצריך לקחת אותה לבית הרפואה, ללדת. אני לא יודע, זה יכול להיות כל רגע. אז איך אני עושה בדיקת חמץ ככה? בזהירות? בנחישות ובזהירות. אבל אז את בלב י"ג. הוא עושה הכל כרגיל, רק לא מברך. רק בועז, יפים ונעים הדברים למי שאמרם. בועז, אנחנו לא יכולים לברך על ספק שמה הוא יצטרך באמצע להפסיק עד שהוא לא גומר את כל הבית בבדיקה. אז על הספק שיעשה בדיקה, בלי ברכה. הוא לא יכול לכוון על חדר אחד בבדיקה, כמו שאנחנו עושים. יש לו חובה של בית שלם, הוא לא מתכוון למכור את כל הבית האחר. חוזר לכאן, אז הוא לא יכול. הוא יעשה אחת בסיביר אחר, כאילו. ראיתי את זה בסיביר, בסיפור הזה. בסיביר? היה כזה סיפור שהולך ללדת, ככה. לי היה סיביר פה. כזה סיפור היה לי פה. כן.